שלום, שמי אלה ורטיים, אני הולכת להציג את המאמר של אוטו קרנברג, תיאוריה פסיכואנליטית של הפרעות האישיות, שסיכמתי מתוך הספר שלו ב-1996. אני אשלב בזה קצת תוספות ממה שהוא כתב על הרעיון המבני, כדי להבהיר חלק מהמושגים. אוטו קרנברג הוא יליד 1928, את הפעילות המרכזית שלו, למרות שהוא ככל שאני יודעת עדיין פעיל, הוא עשה במקביל להיינץ קוהוט, כאשר בעוד שהתיאוריה הקוהוטיאנית תפסה יותר בטיפול, התוצרים של קרנברג משמשים אותנו יותר בהבחנה, בפרט של הפרעות אישיות, לפי הקשר, החיבורים והשונות בין ההפרעות השונות על בסיס כל מיני מנגנונים שהוא זיהה. אז אצל קרנברג תפסה יותר הנוזולוגיה מאשר שיטת הטיפול, שגם עליה נדבר טיפה בסוף. קרנברג מנסה לעשות בצורה מורכבת ומסובכת קצת, אבל מועילה ומארגנת, אינטגרציה של כמה מקורות התבוננות והשפעה. הוא מדבר על הרמה הביולוגית, המולדת, הטמפרמנטלית, פיזית, נוירולוגית. הוא מדבר על תיאוריית הדחף הפרוידיאנית, הוא מדבר על יחסי האובייקט, בעיקר באספקלריה הקלייניאנית, וגם גישות של האגו, שבעיקר אדי ג'קובסון ובפרט מרגרט מאלר. אז נתחיל. קרנברג, שפעל בתקופה שהפסיכואנליזה עדיין הייתה עם השפעה ממסדית, גם בממסד הפסיכיאטרי, מסביר שהתבוננות פסיכואנליטית על אתיולוגיה, מבנה ויחסים בין ההפרעות האישיות, כמו שהן מופיעות ב-DSM, תסייע להבהיר כל מיני סוגיות שעוסקים בהן. למשל, על איזה קריטריונים אנחנו נשענים, של קטגוריאליות או פנומנולוגיה, או כאלה ממדיים שמופקים מניתוח גורמים כשאנחנו מזהים הפרעות אישיות. מה ההשפעות היחסיות של כל מיני גורמים על ההיווצרות של הפרעת אישיות, גנטיים, קונסטיטוציוניים, פסיכודינמיים, פסיכוסוציאליים, והקשר שבין מה שאנחנו רואים, המופע ההתנהגותי הגלוי, לבין המבנה התשתיתי, הביולוגי, פסיכולוגי, שעומד מתחת לזה. עכשיו, הוא מעט מרחיב על המודלים הממדיים והקטגוריאליים, מודלים ממדיים שאנחנו בודקים לכידות ושונות מול כל מיני ממדים בניתוחי גורמים. הוא אומר, גם אם נחלץ אשכולות מאוד ברורים של דברים שמשולבים זה בזה, קשה לבנות על בסיסם תיאוריה, ולדוגמה הוא נותן את הביג פייב, 5 התכונות הגדולות, שהיו מאוד פוריות בכל מיני מחקרים על כל מיני נושאים, אבל לא בהבנה של הפרעות האישיות. והגישה הקטגוריאלית שמשתמשים בפסיכיאטרים, שמזהים אשכולות של כל מיני אפיונים התנהגותיים דומים, ונותנים להם כותרת של הפרעה לכל מכנה משותף של התנהגויות כאלה, הוא אומר, יש פה כל מיני קשיים להישען על זה ורק על זה, כמו קומורבידיות של הפרעות, או פוליטיזציה של ההגדרה שלהם, שמובילה לדיונים שמכניסים ומוציאים אותם לחילופין מהמהדורות של ה-DSM, ומייצרים חדשות ומבטלים ישנות. מצב שבו אותה תכונה יכולה לשלוח להבחנות שגויות, כי היא לא בדיוק עוזרת בהבחנה מבדלת, כמו למשל, ביישנות קשה יכולה לשלוח אותנו למקומות של סקיזואידיות, של אישיות נמנעת, של פרנואיד שמתאפיין בזהירות יתרה,
נרקסיסט גרנדיוזי שחושש מחשיפה או להיפוך תגובה של היסטרי מול הנטיות האקסיביציוניסטיות שלו. בנוסף יש את הערכיות בשאלונים, שתכונה יכולה להיות מוערכת כחיובית או כשלילית ולא כאפיון אובייקטיבי, למשל נדיבות מול קמצנות או מודעות יתרה מול חוסר מודעות. מחקר פסיכואנליטי, הוא אומר, על אנשים שסובלים מהפרעות אישיות שעוברים טיפול פסיכואנליטי, יעזור לנו לצפות בכל מיני יחסים, כמו בין התכונות הפתולוגיות השונות אצל המטופלים, בין ההתנהגות הגלויה לקונסטיטוציה שעומדת ביסודה, בין כל מיני קונסטלציות של דפוסי התנהגות פתולוגיים ואיך הם משתנים בטיפול, בין מוטיבציה להתנהגות לבין המבנה הנפשי, ובין שינויים בהתנהגות של המטופל לשינויים בדפוסי העברה הדומיננטיים בטיפול, שבהם הוא באמת מתמקד בחלק של השיטת טיפול שהוא בנה. עכשיו, הדברים הבאים מאוד חשובים בתיאוריה שלו, הטמפרמנט, האופי והקשר שלהם למבנה האישיות הנורמלי. טמפרמנט זה הקונסטיטוציה המולדת, החיווט הגנטי של נטיות התגובה שלנו לגריעה סביבתית, לעוצמה שלה, לקצב שלה ולסף שבו היא בכלל פוגשת אותנו באופן שאנחנו מזהים אותה כאינפוט שיש להתייחס אליו. הוא אומר שזה כולל גם את הנטייה לסוג הארגון הקוגניטיבי שאנחנו משתמשים בו ולאקטיבציה המוטורית שלנו, ופה הוא נותן למשל דוגמה שהאופן שבו הטסטוסטרון משפיע על חשיבה. הוא מדבר גם על הסף המולד לאקטיבציה של אפקט, אפקט חיובי, מענג ומתגמל, ואפקט שלילי, מכאיב ואגרסיבי, מה הסף שמפעיל אצלנו את התגובתיות הזאת, והוא אומר שזה הגשר החשוב ביותר בין העולם הביולוגי, הגורמים הביולוגיים גופניים, לבין הגורמים הפסיכולוגיים שמתפתחים באישיות. אחרי שהוא מדבר על הטמפרמנט, הוא מדבר על האופי, שזה הארגון הדינמי של הדפוסים של ההתנהגות של הבן אדם. והוא אומר שהמונח אופי, קרקטר, משמעו גילויים התנהגותיים של זהות האגו. המבנים התוך נפשיים שלנו שקובעים את הארגון הדינמי של האופי שלנו הם ההיבטים הסובייקטיביים של זהות האגו, כל המונחים האלה מעט יותר יורחבו, ופה הוא מתייחס לאינטגרציה של מושג העצמי ושל מושג האחרים המשמעותיים כחלק מזהות האגו. אישיות, האישיות זה האינטגרציה הדינמית של כל דפוסי ההתנהגות שלנו שנגזרים מהטמפרמנט, מהאופי וממערכות הערכים המופנמות. הסופר אגו זה האינטגרציה של מערכות הערכים של הממד הערכי והאתי של האישיות, והאיד דינמיקה לא מודעת שמכילה מערכות הנאה דומיננטית וקונפליקטואלית בפוטנציה. כל הדברים האלה ידוברו בצורה קצת יותר מעמיקה ומקווה שקצת יותר ברורה. הדבר שהוא מדגיש זה שההיקף, המידה שבו התרחשה אינטגרציה סובלימטורית של דחפי האיד לתוך פונקציות האגו והסופר אגו, זאת אומרת המידה שבה הדחף עבר סובלימציה והתארגנות לתוך מבנים פסיכולוגיים גבוהים יותר, היא זו שמשקפת את הפוטנציאל האדפטיבי ההסתגלותי נורמלי של האישיות. אז במה מתאפיינת אישיות נורמלית? אחד, במושג אינטגרטיבי אחוד של העצמי ושל האחרים המשמעותיים. בזהות אגו, שעליה ידובר קצת יותר בהמשך. זהות אגו זה המאפיינים המבניים שמשתקפים גם במובן הפנימי שמתקבל וגם במופע החיצוני של בהירות העצמי, המובנות שלו, שאלה מנבאים את היכולת להערכה עצמית נורמלית, ליכולת הנאה של העצמי ולחדווה של החיים. מבט אינטגרטיבי על העצמי מבטיח יכולת להגשים את המאוויים ואת היכולות ואת ההתחייבויות ארוכות הטווח.
מבט אינטגרטיבי על אחרים משמעותיים, מבטיח יכולת להערכה תואמת של האחר, יכולת לאמפתיה, להשקעה רגשית בזולת, ומזה נובעת גם היכולת לתלות בוגרת, תוך כדי שימור תחושה עקבית של אוטונומיה אישית. כוח אגו, אגו סטרנגת', הכוחות של האגו, הכוח שלו משתקפים בשורת תפקודים, טווח נרחב של מצג האפקט, ביכולת לבקרה על אפקט ודחף, ביכולת לסובלימציה שנתרמת לא רק מתפקודיות של האגו, אלא גם האינטגרציה של הסופר אגו. מזהות אגו נורמלית נגזרים גם תפקודים של עקביות, התמדה, יצירתיות בעבודה, יחסים בין אישיים, היכולת לאמון ולהדדיות ולמחויבות כלפי האחר. סופר אגו אינטגרטיבי ובשל מייצג הפנמה של מערכת ערכים יציבה, מופשטת, דה-פרסוניקטיבית, זאת אומרת כזאת שהיא לא מתוך מעורבות רגשית יתרה, אבל גם אישית, זאת אומרת שהיא לא תלויה מדי באיסורים ינקותיים, אינפנטיליים, תכתיבים, נוקשים ובלתי מודעים. מבנה סופר אגו אינטגרטיבי ובשל משתקף בתחושת אחריות אישית, ביכולת לביקורת עצמית מציאותית, באינטגריטי, בגמישות בהיבטים אתיים של קבלת החלטות, ביכולת להתחייב לסטנדרטים, ערכים, אידאות, וגם בתרומה לתפקודי האגו של הדדיות, אמון והשקעה לעומק. ניהול מספק ותואם של דחפים, גם ליבידיונליים וגם אגרסיביים, שקרנברג מייחס לזה משמעות עצומה, זה היכולת לביטוי מלא של צרכים חושיים ומיניים, תוך כדי אינטגרציה, עם דברים כמו רכות, מחויבות כלפי האחרים האהובים, ורמה נורמלית של אידיאליזציה של האחר ושל היחסים. חופשיות הביטוי המיני באה באינטגרציה עם זהות האגו. מבחינת האגרסיה, אישיות נורמלית יכולה לעשות לה סובלימציה למקום של אסרטיביות והחלטיות, לעמידות בפני התקפות מבלי להיגרר לתגובה מוגזמת, ליכולת להתנהגות מתגוננת, ולהימנעות מההפניה של האגרסיה הזאת כלפי העצמי, אגו וסופר אגו תורמים לשיווי משקל הזה. איזה תנאים מקדימים, דינמיים ומבניים נדרשים לאישיות הנורמלית? תנאים מקדימים זה התהליכים ההתפתחותיים שבהם יחסי האובייקט, זאת אומרת ההפנמה המוקדמת של האינטראקציות שלנו עם אחרים משמעותיים, מובילים אותנו לתהליכים שעוברים לתוך זהות אגו נורמלית, כמו שתואר בשקף הקודם. זהו הרצף של ההפנמות של יחסי האובייקט לתוך האגו המוקדם. הרצף של ההפנמות מתחיל בשלב הסימביוטי שתיארה מרגרט מאלר. עכשיו, קרנברג מדגיש את רמת האקטיבציה של האפקט בזמן שההפנמות מתרחשות. אז השלב הראשון בהתפתחות האגו זה השלב הסימביוטי. והוא מדבר על מצב של תנאי אפקט C, עצימות אפקט, הפעלה רגשית, חיובית או שלילית. ברמה הראשונית הזאת מופיעות ההפנמות הראשונות של הייצוגי העצמי וייצוגי האובייקט. בשלב הזה, הסימביוטי, הכל עוד בפיוז'ן, הכל ממוזג, וכדי שהדברים המאוד מאוד רעים לא יפריעו לדברים המאוד מאוד טובים, העולם מתארגן לטוב ורע, all good ו-all bad, בלי הבחנה בין העצמי לאחר. זה מוביל לדבריו למבנה הבסיסי של האיד, שהוא המבנה הבסיסי של הלא מודע הדינמי, סך יחסי האובייקט המודחקים שמצויים בדיסוציאציה ושמושלכים, שפשוט לא יכולים להתקבל במודע שלנו, שנוצרו תחת תנאי מצבי אפקט C. ליבידו ואגרסיה, הם עומדים בראש היררכיית מערכות המניעים והמוטיבציה, מייצגים אינטגרציה של מצבי אפקט C, ליבידו של מצבי אפקט C חיוביים ומתגמלים, ואגרסיה של מצבי אפקט C שליליים ואברסיביים. הייצוגים האלה מתמתנים ומשתנים בתנאים של אקטיבציית אפקט חלשה יותר בהמשך,
שמספקים מודלים מופנמים so called רגילים יותר של אינטראקציה בין עצמי לאחרים. השלב הבא, השלב השני בהתפתחות האגו, שלב הספרציה אינדיבידואציה. פה מתחילה הבחנה הדרגתית לא בין הטוב לרע, אבל כן בין העצמי לאובייקט, בין ייצוגי העצמי וייצוגי האובייקט. זה עדיין מתרחש בתנאי מצבי שיא אפקטיביים, אבל יש פה גם מקום להתמתנות של מצבי האפקט, שמאפשר גם השתכללות בתהליך של הבניית ההפנמות. היחידות הללו של all good ו-all bad, תוך כדי הפרדה בין העצמי לבין האובייקט, מהוות מבנים בסיסיים של מטריצת האגואיד שאופיינית לשלב הזה של הספרציה האינדיבידואציה של מרגרט מאלר. השלב הזה מתאפיין בפיצול הדדי בעצמי ובאובייקט, שכתוצאה ממנו כבר אמנם יש יחסי אובייקט, אבל הם של partial object, יחסי אובייקט חלקיים. השלב הזה מתואר כמעברי ותהליכי, הוא מתאפיין בגדילה מתמשכת ורציפה של היחסים המציאותיים בתנאי אפקט נמוכים, אבל עדיין עם פעולות פיצול משמעותיות ומנגנוני הגנה פיצוליים שפועלים במצבי האפקט C. השלב השלישי בהתפתחות האגו, שלב קביעות האובייקט. זה שלב שבו מתרחשת האינטגרציה בתוך ייצוגי העצמי ובתוך ייצוגי האובייקט, בין ההפנמות המיטיבות להפנמות הקשות, בין ההפנמות של הכל טוב להפנמות של הכל רע. בתנאים נורמליים, ייצוגי הכל טוב והכל רע של העצמי מתוכללות לתוך מושג מתוכלל ואינטגרטיבי של העצמי, שהוא מושג סובלני למבט מציאותי על העצמי, שמכיל פוטנציאלית בו זמנית גם את האימפולסים האוהבים וגם את אלה השונאים. במקביל מתרחשת אינטגרציה גם בייצוגי האחרים המשמעותיים לתוך ייצוגים משולבים של הכל טוב והכל רע ביחד לכדי שלמות אחת. ההתפתחויות הללו קובעות את היכולת לחוות יחסים אינטגרטיביים ואמביוולנטיים עם אנשים אחרים. זאת בניגוד ליחסי אובייקט שמפוצלים מחד ליחסים מועדרים ומאידך ליחסים רודפניים. לכן השלב הזה הוא גם שלב של קביעות האובייקט, זאת אומרת שהאובייקט אחד הוא בניגוד לשלב הספרציה אינדיבידואציה שמתאפיין בפיצוליות גם בעצמי וגם באובייקט וביחסי האובייקט החלקיים שנגזרים מזה. אז בשלב קביעות האובייקט יכולה להתפתח זהות אגו נורמלית שמכילה ליבת אגו אינטגרטיבי שכעת גם מובחן על ידי מחסומים מודחקים מהאיד ומהסופר אגו. ההדחקה בשלב הזה מונעת מהמודע מגע עם הגילויים הקיצוניים יותר של דחפים מיניים ואגרסיביים שפשוט לא יכולים להיות יותר נסבלים יותר תחת ההשפעה של הסופר אגו הנורמלי. התפתחות הסופר אגו מתרחשת במקביל להתפתחות האגו. גם הסופר אגו נוצר על ידי שכבות מצטברות של ייצוגי עצמי ואובייקט מופנמים. השכבה הראשונה של הסופר אגו מכילה יחסי אובייקט נוקשים יותר מהסוג של הכל רע שהם רודפניים. היא משקפת מוסר תובעני, אוסר, מונע, פרימיטיבי, כפי שנחווה על ידי הילד בעת שדרישות הסביבה והאיסורים שלה יוצאות כנגד הביטוי של דחפי האגרסיה, התלות והמיניות שלו. השכבה השנייה מכילה מבשרים של הסופר אגו שבנויים מייצוגים אידיאליים של העצמי והאחרים, אלה שמבטיחים את האישור והנחמה של האהבה והתלות, לא רק ובתנאי שהילד יחיה לפיהם. בשכבה השלישית יש לנו השתלבות הדדית בין שתי השכבות הראשונות, והיא מביאה ליכולת להפנים דרישות ואיסורים מציאותיים ומתונים ולכן יעילים ומאפשרים יותר. התהליך האינטגרטיבי של האגו מקל ומאפשר את התפתחות הסופר אגו שמתרחשת במקביל. סופר אגו אינטגרטיבי מחזק כאמור את היכולת להיות מקושר ומחויב בצורה עמוקה לאובייקט לצד חיזוק היכולת לאוטונומיה, כי מערכת ערכים מופנמת מאפשרת לפרט להיות פחות תלוי באישור ובפיקוח חיצוניים על ההתנהגות שלו. לכן עצמאות ואי תלות הולכים ביחד עם היכולת לתלות בוגרת. היבטים מוטיבציוניים של ארגון האישיות, אפקטים ודחפים. לפי קרנברג, הדחפים של הליבידו והאגרסיה הם אינטגרציה היררכית של מצבי האפקט שדיברנו עליהם,
המענגים והמתגמלים, ושל מצבי האפקט המכאיבים והאברסיביים. אפקטים הם רכיבים אינסטינקטיביים, חושיים, תחושתיים, הם נטיות מולדות שמופיעות בשלבי ההתפתחות המוקדמים, ומתארגנות בהדרגה לדחפים, לאימפולסים, שמופעלים כחלק מיחסי האובייקט המוקדמים. כאמור, לתוך הליבידו מתוכללים למבנה דחף כולל כל האפקטים משביעי הרצון המתגמלים והמענגים, ולתוך האגרסיה מתוכללים למבנה דחף כולל כל האפקטים המכאיבים, האברסיביים והשליליים. האפקטים הם אופנויות תגובה מולדות שנקבעות באופן קונסטיטוציונלי וגנטי, שאנחנו יכולים לראות את השונות שלהם אצל תינוקות שונים, למה הם שמים לב, למה הם לא שמים לב, באיזה עוצמה זה מפעיל אותם, ומה האינטנסיביות, המקצב והמשך של התגובה. האפקטים מעוררים בהתחלה על ידי חוויות פיזיולוגיות וגופניות, ובהמשך ככל שהם מתלכדים לכדי מבנים נפשיים, הם מעוררים גם בהקשר התפתחותם של יחסי האובייקט. זעם מייצג את אפקט הליבה של האגרסיה. התהפוכות של הזעם מסבירות את מקורות השנאה וצרות העין, שהם הרגשות הדומיננטיים בהפרעות האישיות החמורות. ריגוש מיני מייצג את אפקט הליבה של הליבידו, הוא מתגבש לאט ובהדרגה כתוצאה מרוממות הרוח של האפקט הפרימיטיבי. התגובות החושיות המוקדמות למגע גופני שולטות בהתפתחות הליבידו, במקביל להתפתחות האגרסיה. קרנברג מזכיר הקשר אבולוציונלי לרגשות אצל היונקים, כדי שהאם תגן על הצאצא. אצל יונקים מפותחים יותר, המערכת האינסטינקטיבית מורכבת יותר, ומפקחת על ההתנהגות החברתית. העוצמה של הדחפים נקבעת על ידי הקונסטיטוציה, זאת אומרת היא מולדת, היא מבחינה בין אנשים ברמה גנטית. נטייה מולדת לאקטיבציה של אפקט מוגזם, לא סטגלני, משתקפת באינטנסיביות של המקצב ובסף של האקטיבציה של האפקט בתוך הטמפרמנט. זה עוזר לדברי קרנברג להבין את התרומות של דברים כמו כאב פיזי, טראומה נפשית, הפרעות חמורות ביחסי האובייקט המוקדמים, להעצמת האגרסיה כדחף, דרך הערעור, הטריגרינג של אפקטים שליליים אינטנסיביים בעצמי וביחסים האחרים. בעיני קרנברג זה ממחיש את האמירה של פרויד ב-1915, שהדחפים משמשים כממלכת הביניים בין הגוף לנפש. השפעות מבניות והתנסותיות על האגרסיה. קרנברג מדבר על התפקיד של הנוירוטרנסמיטרים בהפרעות האישיות החמורות, בפרט בהפרעת האישיות הגבולית. לדבריו מחקרים מראים שהם מקושרים לעיוותים ספציפיים באקטיבציה של האפקט. יש נטיות, דיספוזיציות גנטיות לווריאציות טמפרמנטליות שמשפיעות על האקטיבציה של אפקטים. הן מתווכות על ידי המערכת העצבית והיא מהווה חוליה מקשרת בין גורמים ביולוגיים שמשפיעים על התגובה הרגשית לבין טריגרים פסיכולוגיים לאפקטים ספציפיים. אי יציבות רגשית קשורה למערכות החולינרגית והאדרנלינית. חסרונות דופמינרגיים קשורים לתסמינים פסיכוטיים אצל גבוליים. תפקוד נמוך של המערכת הסרטונרגית קשור לאימפולסיביות, לאגרסיביות ולהרס עצמי. ההשפעות המולדות הללו מתערבבות עם השפעות ההתנסות. לטראומה ינקותית וילדותית יש השפעה על התפתחות גילויים חמורים של אגרסיה, למשל כאב כרוני מתמשך בילדות יכול לעורר אגרסיה בתינוק, גם התגרות אמהית אגרסיבית בתינוק, ומחקרים רבים כידוע מראים היסטוריה של התעללות פיזית ומינית אצל הגבוליים. קרנברג מבחין בין ארגון אישיות גבולי לארגון אישיות נוירוטי דרך האמירה
ארגון אישיות גבולי זה פתולוגיה של האגרסיה, בעוד שארגון אישיות נוירוטי זה פתולוגיה של הליבידו. בכל הפרעות האישיות החמורות יש ממצאים עקביים לדומיננטיות של אגרסיה פתולוגית. עליונות הליבידו על האגרסיה, לדבריו, היא אחד מהמפתחות הדינמיים של האישיות הנורמלית. היכולת לנטרליזציה של דחפים מאפשרת השקעה אינטגרטיבית של ליבידו ואגרסיה ביחד, שבמקור, בשלבים הראשוניים של ההתפתחות, מפוצלים ליחסי אובייקט אידיאליים ויחסי אובייקט רודפניים. תהליך הנטרליזציה של הדחפים מוביל משלב הספרציה האינדיבידואציה שבו נשמר הפיצול בין הכל טוב להכל רע, לשלב קביעות האובייקט. בשיאו, תהליך הנטרליזציה של הדחפים מגיע למושגים אינטגרטיביים של העצמי ושל האחרים המשמעותיים, וגם לאינטגרציה של נגזרות מצבי האפקט האגרסיביים והליבידיונליים לתוך עמדות אפקט מבוסתות, מתונות, מפותחות ומורכבות שאופייניות לשלב קביעות האובייקט. בהפרעות האישיות החמורות שנמצאות בתוך ארגון האישיות הגבולי שקרנברג מצביע עליו, התפתחות של אגרסיה מופרזת היא היבט מוטיבציוני מרכזי לצד הפסיכופתולוגיה שקשורה לאיך מתבטא האפקט האגרסיבי. בהפרעות הפחות חמורות שנמצאות בארגון האישיות הנוירוטי, הפתולוגיה היא כאמור של הליבידו והמיניות. בהפרעות הפחות חמורות, תהליכים של השגת קביעות אובייקט, סופר אגו אינטגרטיבי, זהות אגו מפותחת ומנגנוני ההגנה שמתרכזים סביב מנגנון ההדחקה ולא סביב פיצול והכחשה, מופיעים לפתולוגיות אופייניות של עכבה מינית, אדיפליזציה של יחסי אובייקט ואקטינג אאוט של רגשות אשם לא מודעים על ידי דחפים מיניים ינקותיים. התחום הגבוה הנוירוטי של ההפרעות כולל בעיקר את דפוסי האישיות ההיסטרי, האובססיבי קומפולסיבי והדפרסיבי מזוכיסטי, תכף נגיע לתרשים שככה ימקם את זה גם במרחב, והוא הכי ברור בהפרעת האישיות ההיסטרית. בפתולוגיות החמורות יותר של ארגון האישיות הגבולי, המיניות עוברת איגוף על ידי האגרסיה, זאת אומרת התנהגות ואינטראקציה מינית מתמזגים ומתגבשים עם מטרות אגרסיביות, דבר שמגביל ומעוות את האינטימיות ויחסי האהבה ומטפח אבנורמליזציה של הנטייה המינית לכיוון גיבוש של מיניות ואגרסיביות כדבר אחד. קרנברג חוזר למודל הפסיכוסקסואלי של פרויד ואומר שקונפליקטים מורליים קשורים לתלות פתולוגית ולנטייה לדיכאון ואגרסיה שמכוונות לעצמי. הם רלוונטיים להפרעות האישיות לכל אורך הקשת ההתפתחותית, בולטים במיוחד בהפרעה הדפרסיבית מזוכיסטית, שאומנם משקפת רמה מתקדמת יחסית של ארגון אישיות נוירוטי, אבל היא מעבירה קונסטלציה אוראלית של דחפים באופן נוקשה ובלתי משתנה לתוך התחום האדיפלי. בדומה, קונפליקטים אנאליים מופיעים יותר בהפרעה האובססיבית קומפולסיבית, שגם היא מעבירה קונפליקטים אנאליים באופן בלתי משתנה לתוך ההקשרים של הקונפליקטים האדיפליים של קביעות אובייקט. גם קונפליקטים אנאליים רלוונטיים לאורך כל הקשת ההתפתחותית של הפרעות האישיות. זה התרשים, אנחנו נחזור אליו גם בהמשך, שבו מתמקמות הפרעות האישיות לאורך על ציר החומרה, בין הארגון הנוירוטי לפסיכוטי, עובר בגבולי גבוה ובגבולי נמוך, ובין המופנמות למוחצנות בציר הרוחב. המודל הנוזולוגי שלו, כאמור, מתמקד בפרט ברמת החומרה בין הארגון הפסיכוטי, הבורדרליני והנוירוטי. ארגון האישיות הפסיכוטי מתאפיין בשני דברים מרכזיים, זהות דיפוזית ודומיננטיות של הגנות פרימיטיביות, בפרט פיצוליות, שפה זה משותף גם לארגון הגבולי, אבל מה שמייחד את הארגון הפסיכוטי, וכמעט ולא נמצא בארגון הגבולי,
זה הכישלון של בוחן המציאות. זהות דיפוזית, אני חוזרת למאפיין הראשון, קשורה לחוסר אינטגרציה של מושג העצמי ומושג האחרים המשמעותיים. הגנות פיצוליות, זה שמירה מופרדת של יחסי אובייקט מופנמים שעברו אידיאליזציה, מפני יחסי האובייקט הרודפניים. הנגזרות של הגנות הפיצול זה הזדהות השלכתית, הכחשה, אידיאליזציה פרימיטיבית, אומניפוטנציה, שליטה אומניפוטנטית ודבלואציה. כל זה נגזר משלבי ההתפתחות המוקדמים, טרם השגה של קביעות אובייקט ואינטגרציה שלו, כשיחסי האובייקט המוקדמים נשלטו על ידי הפנמות בעלות אופי אגרסיבי בתנאים של מצבי האפקט C. הגנת הפיצול כמובן מיועדת למנוע הסתננות של יחסי אובייקט תוקפניים שלא ילכלכו את יחסי האובייקט האידיליים. הקונסטלציה הפרימיטיבית של הגנות ממוקדות פיצול שולטת כאמור גם ברוב ארגוני האישיות הגבוליים, אבל דומיננטית יותר אצל הארגון הפסיכוטי, בגלל שהיא מהווה פיצוי גם על הקושי השני בארגון הזה, שהוא אובדן בוחן המציאות. אז אובדן בוחן המציאות, מה זה בוחן מציאות? זה היכולת קודם כל להבחין בין עצמי לבין לא עצמי, בין גריעה פנימית לבין גריעה חיצונית, וגם היכולת לאמפתיה כלפי גריעה חברתית מציאותית. כל הדברים האלה פשוט לרוב לא קיימים בפסיכוזות. אנחנו מגלים את זה בעיקר בהלוצינציות ובדלוזיות. אובדן בוחן מציאות משקף אי הבחנה בין ייצוגי עצמי לייצוגי אובייקט בתנאי C רגשיים. כלומר, יש פה התמדה עיקשת ופתולוגית של השלב ההתפתחותי הסימביוטי. ההגנות הפרימיטיביות שמתמקדות בפיצול, מנסות כאמור להגן על המטופל מפני הכאוס בכל יחסי האובייקט שנגזר מאובדן גבולות האגו ביחסים עם הזולת. פציינטים עם ארגון אישיות פסיכוטי מייצגים צורות אטיפיקליות של פסיכוזה, ולכן למעשה ארגון האישיות הפסיכוטי מייצג קריטריון שמדיר בפועל הפרעות אישיות במובן הקליני. ארגון האישיות הגבולי, שפה עיקר תרומתו של קרנברג, מתאפיין בדומה לארגון הפסיכוטי כאמור בזהות דיפוזית ובדומיננטיות של מנגנוני הגנה פרימיטיביים שמתמקדים בפיצול. במובחן מהארגון הפסיכוטי, לארגון האישיות הגבולי יש בוחן מציאות תקין, כלומר הבחנה נאותה בין ייצוגי עצמי וייצוגי אובייקט, בחלק האגדילי ולחוד בחלק הרודפני. והסוג הזה של ההבחנה המפוצלת בין עצמי לבין אובייקט, תוך שמירה על הפרדה בין החלק האידילי לבין החלק הרודפני, זאת אומרת הבחנה בין עצמי לאובייקט אבל פיצול בין החלק האידילי לחלק הרודפני, אופייני כאמור לשלב הספרציה האינדיבידואציה שדיברנו עליו. הקטגוריה הזאת כוללת את כל הפרעות האישיות החמורות, הוא מונה פה את ההפרעת אישיות גבולית, הסקיזואידית והסקיזוטיפלית, הפרנואידית, ההיפומנית, ההיפוכונדריאלית, הנרקסיסטית, המליגננטית והאנטי-סוציאלית. מה מאפיין את ארגון האישיות הגבולי? פה נעמיק מעט ונעזר גם במה שהוא כתב בנושא, בטקסט שלו על הרעיון המבני. דיפוזיית זהות, עיוות חמור ביחסים הבין אישיים בפרט באינטימיים, היעדר מטרות עקביות במונחים של קומיטמנט לעבודה וחוסר ודאות בכיוון בתחומי חיים רבים, ורמות שונות של פתולוגיה בחיי המין, בפרט קושי למזג רכות ואינטימיות עם מיניות. הם עלולים להראות חיי מין כאוטיים עם ריבוי של פרוורסיות אינפנטיליות. במקרים החמורים ביותר יש איניביציה כוללת של כל התגובות המיניות כתוצאה מחוסר הפעלה מספקת של תגובות תחושתיות ביחסים המוקדמים עמהם, על רקע נוכחות יתרה של תוקפנות שמתערבת בסנסואליות, ואפילו מגייסת את החושניות למטרות תוקפניות. יש גם גילויים לא ספציפיים של חולשת אגו, כמו קושי לשאת חרדה, קושי לווסת דחפים, היעדר יכולת לסובלימציה, חוסר יכולת לעקביות, התמדה ויצירתיות בעבודה. ופה אני מוסיפה על דיפוזיית הזהות מתוך מה שהוא כתב על הדיאגנוזה הסטרוקטורלית 10 שנים קודם לכן, ב-86.
זהות דיפוזית מיוצגת על ידי מושגים לא אינטגרטיביים של העצמי והאחרים המשמעותיים. זה משתקף בחוויה סובייקטיבית של ריקות כרונית, תפיסות עצמי סותרות, התנהגויות סותרות שלא ניתנות לאינטגרציה בצורה שמקבלת משמעות רגשית, ותפיסות שטוחות ומרוקנות של אחרים. בראיון אנחנו יכולים לראות קושי של מטופל להעביר, לדבר על אינטראקציות משמעותיות עם אחרים, ובאופן שמקשה על המראיין לחוש אמפתיה כלפי התפיסה של המרואיין את עצמו ואת זולתו באינטראקציות הללו. ביסוד הפגיעה באינטגרציה של העצמי ושל מושג אחרים המשמעותיים עומדות ההנחות הבאות. בארגון האישיות הגבולי יש כאמור הבחנה מספקת בין ייצוגי עצמי לייצוגי אובייקט כדי לשמר את גבולות האגו. יש תחימה חדה וברורה בין עצמי לבין אחרים. בניגוד למבנה הנוירוטי, ששם כל דימויי העצמי, הטוב והרע כאחד ואותו דבר באובייקט, מאוחדים למבנה עצמי מקיף, comprehensive ואחוד, אותו דבר בזולת, מושג מקיף ואחוד של האחר. בארגון אישיות גבולי האינטגרציה הזאת נכשלת וייצוגי העצמי וייצוגי האובייקט כאחד נוצרים ייצוגים אפקטיביים קוגניטיביים, סותרים, מרובים, שלא מצליחים לגור בכפיפה אחת. הכישלון באיחוד של ההיבטים הללו נובעת כנראה מהדומיננטיות של אגרסיה מוקדמת חמורה, והדיסוציאציה הזאת בין הטוב לרע מגינה על הטוב מפני ההתלכלכות של ההצפה על ידי שנאה ורוע. ברעיון מבני אנחנו נראה זהות דיפוזית משתקפת בהיסטוריה של סתירות גסות בהתנהגות, שינויים במצבים רגשיים, שמופיעות לסתירות גסות גם בתפיסת העצמי, עד שקשה לקלוט איך זה מתיישב כל זה בתוך אדם אחד אחיד וכולל. בעוד שאצל פתולוגיה נוירוטית, סתירות בהתנהגות הבין אישית יכולים לשקף את מבטו הפתולוגי אבל האינטגרטיבי של הפציינט אודות עצמו ואחרים משמעותיים. בארגון אישיות גבולי ההשקפה הפנימית של הפציינט על עצמו וזולתו אינה אינטגרטיבית ומאוד קשה ליישב אותה למשהו ברור ולכיד. מבוכת הזהות משתקפת כאמור גם בתיאור האנשים המשמעותיים של הפציינט, שמאוד מקשה לחבר אותם ביחד ולתפוס איזשהו אדם ברור, וזה מכיל סתירות כל כך גסות עם קונטורות לא ברורות שמצטיירים יותר כקריקטורה ופחות אנשים אמיתיים. אני ממשיכה עוד מתוך הרעיון המבני. נושא קרוב לאיכות יחסי אובייקט זה הקשרים של היחסים כמו שהם באים לידי ביטוי בטקט, בקונצרן, במחויבות ובחום. היבטים איכותיים נוספים שאנחנו יכולים למדוד אותם, לנסות לעמוד אותם, זה אמפתיה, הבנה והיכולת לשמר יחסים כשנכנס לתוכם תסכול או קונפליקט. איכות יחסי אובייקט תלויה במידה רבה באינטגרציה של הזהות שכוללת לא רק את רמת האינטגרציה של היישוב בין הטוב לרע, אלא גם ההמשכיות בזמן של מושגי העצמי ומושגי האחר, שאוגדן מרבה לדבר עליה. באופן נורמלי אנחנו חווים את עצמנו כעקביים לאורך זמן במגוון מצבים ומגוון אנשים, בכל כולם זה אנחנו וזה אותו אנחנו, וזה האחרים וזה אותם האחרים, וכשנכנסות סתירות לתוך הדימוי העצמי, אז אנחנו חווים קונפליקט ביניהם. אצל הגבולי אין רצף, אין ציר הזמן, ההיסטוריה נמחקת, ולכן מאוד קשה לאנשים גבוליים להעריך את העצמי ואת האחר באופן מציאותי. היחסים ארוכי הטווח שלו עם זולתו מתאפיינים לכן בתפיסה שהולכת ומתעוותת שלהם. הוא נכשל כתוצאה מכך בהשגה של אמפתיה אמיתית, היחסים עם אחרים כאוטיים ושטוחים, והאינטימיות בדרך כלל מתלכלכת בהתקבעות בקונפליקטים גניטליים ופרגניטליים. איכות יחסי האובייקט שלו יכולה להתברר נגיד במהלך רעיון קליני, האם הוא מצליח תוך כדי זמן הרעיון לבנות בהדרגה קשר תואם, או שהוא מראה יחסים כאוטיים, ריקים, מעוותים וחסומים.
הקומבינציה הזאת של העיוות בתוך האינטראקציה, שכן נשמר בה בוחן מציאות מצד שני, היא שמאפיינת כל כך את בעלי ארגון האישיות הגבולי. הסטות תכופות של הקשב מהאינטראקציה העכשווית בין הפציינט למראיין לקשיים של הפציינט באינטראקציה עם אחרים משמעותיים, עוזרת להעריך את איכות יחסי האובייקט שלו. חזרה לטקסט הנוכחי, ארגון אישיות גבולי ברמת תפקוד בינונית וגבוהה. זאת קבוצה ספציפית בתוך הארגון אישיות גבולי שמתפקדת טוב יותר יחסית, באופן שמתבטא ביכולת לשמר הסתגלות חברתית מספקת, יש להם לרוב יכולת יעילה יותר יחסית להשיג אינטימיות ביחסי אובייקט ובמיזוג דחפים מיניים עם רוב. אז למרות שכן נוכחת דיפוזיית זהות ברורה, הם מראים רמה התפתחותית מספקת של כמה תפקודי אגו לא קונפליקטואליים, של אינטגרציית סופר אגו, של מעורבות אינטימית בניגנית, ויכולות סבירות לסיפוק תלות ואדפטציה טובה יותר לעבודה, וזה עושה הבדל בנקודות, עושה הבדל כמותי. הקבוצה הזאת כוללת את האישיות הציקלוטימית, הסאדו-מזוכיסטית, ההיסטריונית או האינפנטילית, התלותית וההפרעות הנרקסיסטיות בתפקוד גבוה. הארגון הנוירוטי, שהוא מתחיל בו, מאופיין בזהות אגו נורמלית וביכולת תואמת ליחסי אובייקט עמוקים ובחוזק אגו. חוזק אגו משתקף בסובלנות לחרדה, בשליטה בדחפים, בתפקודי סובלימציה, ביעילות ויצירתיות בעבודה וביכולת לאהבה מינית ואינטימיות רגשית, שמופרעת רק ברגשות אשמה לא מודעים, שמשתקפים בדפוסי אינטראקציה פתולוגיים ספציפיים ביחס לאינטימיות המינית. הקבוצה הזו כוללת את האישיות ההיסטרית, האישיות הדפרסיבית מזוכיסטית, ואת הפרעת האישיות הנמנעת או הטיפוס הפובי. עכבות חברתיות משמעותיות יכולות להימצא בסוגי הפרעת אישיות שונים, והמבנה התשתיתי ההיסטרי אופייני לאישיות הפובית. ניתן לתאר את הפרעת האישיות הגבולית והפרעת האישיות הסקיזואידית כצורה הפרוטוטיפית הפשוטה ביותר של הפרעות האישיות, שמשקפות פיקסציה בשלב של הספרציה אינדיבידואציה, עם הביטוי הטהור ביותר של ארגון האישיות הגבולית. פרברן תיאר את האישיות הסקיזואידית כפרוטוטיפ לכל הפרעות האישיות, עם הפיצול בין אובייקטים מופנמים טובים ורעים, וההתרוששות שנובעת מכך ביחסים הבין אישיים, והאופן שבו יחסים אמיתיים מוחלפים בחיים פנטזמטיים מפותחים מדי בתור הגנה. בחקירה פסיכואנליטית נמצא שההימנעות של האישיות הסקיזואידית מהצגתו של רגש, מייצגת בעצם שימוש חריף בפיצול עד לרמה של פרגמנטציה מנסרה של ההתנסות האישית של הפציינט, שממש מרוקנת את החיים הבין אישיים שלו, בעוד של יחסי האובייקט המופנמים, יש תכונות פיצוליות בדומה לפציינט הגבולי האופייני. הפרעת האישיות הגבולית כפרוטוטיפ להפרעות אישיות, דומה לאישיות הסקיזואידית, אבל נבדלת ממנה באינטראקציות שנוטות לאימפולסיביות ולא נסוגות ופנטזמטיות. בהפוך מהסקיזואידי, החיים האינטרפסיכיים של הפציינט הגבולי מופעלים בתוך הדפוסים הבין אישיים, ותבניות ההתנהגות שלו החזרתיות מחליפות את המודעות העצמית. הוא מראה את השלישייה הטיפוסית הבאה, זהות דיפוזית, הצגת רגש פרימיטיבית וסוערת וחוסר שליטה בדחפים. קרנברג מוסיף שההבדלים בין הסקיזואידי לגבולי משקפים גם ממד של טמפרמנט, אינטרוברסיה מול אקסטרוברסיה. הפרעות נוספות שמתאפיינות באינטרוברסיה, בחלק השמאלי יותר, המופנם יותר של הטבלה, זה האישיות הפרנואידית שמשקפת עלייה בתוקפנות ביחס לאישיות הסקיזואידית, דומיננטיות למנגנוני השלכה ואידאליזציה עצמית הגנתית, שמיוחסת למאמץ לשלוט בעולם חיצוני של דמויות רודפניות, ובעוד שבהפרעה הסקיזואידית והגבולית שולט מנגנון הפיצול, בהפרעה הפרנואידית שולט מנגנון ההזדהות ההשלכתית. הסינדרום ההיפוכונדריאלי שהוא נמוך יותר בארגון שלו מזה הפרנואידי, משקף השלכת דמויות רודפניות, אבל לתוך פנים הגוף,
עם אפיונים פרנואידליים וסקיזואידים חזקים. האישיות הגבולית מפעילה אפקט בעוצמה ובחוסר שליטה באופן שמציע לכאורה קיומו של גורם טמפרמנטלי. אבל קרנברג אומר שזה לא הקטע, אלא האינטגרציה של האפקט התוקפני והליבידיונלי שנרכשת במהלך טיפול, שלרוב מניבה הנמכה של עוצמות ויסות תגובת הרגש, מראה שאנחנו פחות מדברים פה על קונסטיטוציה מולדת. היא מראה את המרכזיות של מנגנוני הפיצול בפתולוגיה של האישיות הגבולית. כי תהליך ההתגברות על הפיצול תוך כדי טיפול באמצעות אינטגרציה של רגשות מנוגדים ומפוצלים, מובילה לתכלול, ליכולת ההאחדה שלהם לדמות אחת, ושמאפשרת להחליש את העוצמה שלהם ולהבשיל את התפקוד שלהם. הפרעת אישיות סאדו-מזוכיסטית, הפרעות אישיות גבוליות עם תוקפנות אינטנסיבית, יכולות להתפתח להפרעת אישיות סאדו-מזוכיסטית. הפרעת אישיות דפרסיבית מזוכיסטית יכולה להיווצר בתנאים של נטייה סאדו-מזוכיסטית חזקה, שנשלטת על ידי מבנה סופר אגו בריא יחסית עם זהות אגו. ניתן להחשיב את הפרעת האישיות הדפרסיבית מזוכיסטית שניצבת באמצע למעלה בטבלה, כרמה הגבוהה ביותר של שני קווים התפתחותיים, מצד אחד מאישיות גבולית דרך סאדו-מזוכיסטית אל דפרסיבית מזוכיסטית, ומצד שני בחלק הימני המוחצן יותר של הטבלה מהפרעת אישיות היפומנית דרך הפרעה ציקלוטינית אל ההפרעה הדפרסיבית מזוכיסטית, וכל הציר הזה משקף הפנמת יחסי אובייקט תחת התפתחות אבנורמלית של שליטה באפקט. פתולוגיות פרטיקולריות של תוקפנות. כשמצבים כמו נטייה מולדת חזקה לתגובות תוקפניות, או טראומה מוקדמת, פתולוגיה חמורה של יחסי האובייקט המוקדמים, חולי פיזי והתעללות מינית או תוקפנית, מגבירים את השליטה של התוקפנות במבנה האישיות שלנו, עלולה להתפתח פתולוגיה פרטיקולרית של תוקפנות, הוא מונה פה את האישיות הפרנואידית, את ההיפוכונדריאזיס, את הסאדו-מזוכיסטי, ותת קבוצה של ההפרעות הנרקסיסטיות. הפרעת האישיות הנרקסיסטית, ואגב המחלוקת העיקרית שלו עם קוט, הייתה לא רק על שיטת הטיפול, אלא גם על ההמשגה של הנרקסיזם ומה הוא צריך בטיפול. אז ההפרעה הנרקסיסטית לדברי קרנברג היא מעניינת במיוחד, מכיוון שבניגוד לאישיות הדיפוזית שקיימת בכל שאר ההפרעות, כולל הארגון אישיות גבולי, בהפרעה הנרקסיסטית יש חוסר אינטגרציה במושג האחרים המשמעותיים, אבל יש עצמי אינטגרטיבי לכאורה, שהוא בעצם גרנדיוזי פתולוגי, והגרנדיוזיות הפתולוגית מחליפה אינטגרציה נורמלית של העצמי. בטיפול פסיכואנליטי אנחנו קודם כל נראה התמוססות של העצמי הגרנדיוזי פתולוגי, הופעה מחדש של מבנה טיפוסי של זהות דיפוזית כמו בהפרעות האישיות האחרות, כמו בארגון אישיות הגבולי, לפני שתופיע אינטגרציה חדשה של זהות אגו נורמלית. באישיות הנרקסיסטית, העצמי הגרנדיוזי הפתולוגי סופג ייצוגי עצמי ואובייקטים אידיאליים וריאליים גם יחד, ומאחד אותם למושג עצמי לא מציאותי אידילי. במקביל מתרוקן המבנה של הסופר אגו האידילי, עם דומיננטיות למבשרי סופר אגו רודפניים, השלכה מחדש שלהם כהגנה מפני אשמה פתולוגית והחלשת הפונקציות האינטגרטיביות של הסופר אגו. לכן האישיות הנרקסיסטית מראה לעתים גם רמות מסוימות של התנהגות אנטי סוציאלית. הפרעה נרקסיסטית מליגננטית, כשפתולוגיה אינטנסיבית אגרסיבית שולטת במבנה אישיותי נרקסיסטי, העצמי הפתולוגי הגרנדיוזי עלול להיחדר על ידי אגרסיה סינטונית לאגו, עם התפתחות של גרנדיוזיות המשולבת באכזריות, סדיזם או שנאה, שמתרגמת להפרעה נרקסיסטית ממאירה, כלומר לקומבינציה של אישיות נרקסיסטית עם התנהגות אנטי סוציאלית, אגרסיה סינטונית לאגו ונטיות פרנואידליות.
הסינדרום הזה הוא מציע מתווך בין הפרעת האישיות הנרקסיסטית לבין הפרעת האישיות האנטי-סוציאלית פרופר, שבהפרעה האנטי-סוציאלית התרחשו בנוסף גם חיסרון או הידרדרות של תפקודי הסופר-אגו. הפרעת האישיות האנטי-סוציאלית היא מגלה בדרך כלל בחקירה הפסיכואנליטית נטיות פרנואידליות חזקות מתחת לפני השטח, יחד עם אי יכולת טוטלית לאיזושהי השקעה שהיא בלתי נצלנית באחרים. ההיעדר הטוטלי של היכולת להרגיש רגשות אשם, של איזושהי דאגה או אכפתיות לעצמי ואחרים, חוסר היכולת להזדהות עם איזשהו ערך מוסרי או אתי בעצמי ובאחרים, וחוסר היכולת להשליך ממד של עתיד אישי מאפיין את ההפרעה האנטי-סוציאלית, ומבחין אותה מהפרעות פחות חמורות של נרקסיזם ממאיר, שבהן כן יש איזושהי מחויבות לאחרים ואיזושהי יכולת לרגשות אשם אותנטיים. ההיקף שבו קיימים יחסי אובייקט בלתי נצלניים, כשהיכולות להשקעה משמעותית בזולת עדיין, שהיכולת להשקעה משמעותית בזולת עדיין קיימת, וההיקף שבו התנהגויות אנטי-סוציאליות שולטות, הם האינדיקטור הפרוגנוסטי שמבחין בצורה החשובה ביותר עבור כל גישות פסיכותרפויטיות להפרעת האישיות. אישיות אובססיבית קומפולסיבית היא ברמה גבוהה יותר של ההתפתחות, זאת אומרת ברמה הנוירוטית, בחלק השמאלי יותר, המופנם יותר. התוקפנות המופרזת באישיות הזאת נוטרלה על ידי הספיגה שלה לתוך סופר אגו מתוכלל היטב, אבל סדיסטי מאוד, שמוביל למאפיינים של ההפרעה הזאת, פרפקציוניזם, ספק עצמי וצורך כרוני לשלוט בסביבה ובעצמי. חומרת האגרסיה בהפרעה קובעת מאפיינים רגרסיביים שבה, וניתן למצוא מקרים מעבריים עם כל מיני תערובות של אפיונים אובססיביים, פרנואידיים וסקיזואידיים, באופן שמשמר ארגון אישיות גבולי, למרות הנוכחות של מאפיינים אישיותיים, אובססיביים, קומפולסיביים. הפרעות ההיסטריונית וההיסטרית. ההפרעה ההיסטריונית או האינפנטילית היא אומנם קלה יותר מהפרעת האישיות הגבולית, היא עדיין בתוך הטווח הגבולי. ההפרעה ההיסטרית מייצגת רמה גבוהה יותר מההפרעה ההיסטריונית, בתוך הטווח הנוירוטי של ארגון האישיות. באישיות ההיסטרית יש לביליות אמוציונלית, מוחצנות, תלות ותכונות אקציביציוניסטיות, שמוגבלות אבל לתחום המיני, בעוד שהם כן מסוגלים ליחסי אובייקט נורמליים עמוקים, בוגרים, מחויבים ומובחנים בכל התחומים שמחוץ להיבט המיני. בנוסף, מבחינה מינית, בניגוד לחופש המיני של האישיות האינפנטילית הטיפיקלית או ההיסטריונית הטיפיקלית, האישיות ההיסטרית מציגה לרוב קומבינציה של פסאודו היפרסקסואליות עם אהבה, עם עכבה סקסואלית, ולאישיות ההיסטרית יש מובחנות ספציפית בניגוד לאישיות ההיסטריונית עם מיניות עם גבר או אישה, בניגוד לאוריינטציה הלא ספציפית כלפי שני המינים אצל האישיות ההיסטריונית או האינפנטילית. הפרעת אישיות דפרסיבית מזוכיסטית היא תוצאה של הרמה הגבוהה יותר של פתולוגיית האפקט הדפרסיבי ושל האפיונים הסאדו-מזוכיסטיים של דומיננטיות האגרסיה ביחסי האובייקט הפרימיטיביים. היא מייצגת לא רק סופר אגו מתוכלל היטב, כמו בשאר ההפרעות בארגון הנוירוטי, אלא גם סופר אגו שהוא מעניש קיצוני. הוא מטה את הפציינט להתנהגות של תבוסתנות עצמית עם צורך לא מודע לסבול ככפרה ופיצוי על רגשות אשם או כתנאי מוקדם לעונג מיני, שיקוף של מאפייני הדינמיקה האדיפלית שמאפיינים את הטווח הזה של הפרעות האישיות. התלות המופרזת וקלות התסכול של הפציינטים הללו תואמת למעגל מטאבוליזת האשם של האגרסיה שלהם. בזמן שתגובה אגרסיבית הייתה מתאימה יותר, הם דווקא מגיבים בדיכאון. וכשמופיעה תגובה אגרסיבית מוגזמת לתסכול מצורכי התלות שלהם, היא עלולה להפוך במהרה לתגובה דפרסיבית מחודשת בגלל רגשי האשם המוגזמים שהתעוררו.
קרנברג אומר שהקלסיפיקציה בנוזולוגיה שלו, בטבלה של ההפרעות, משלבת מושג מבני והתפתחותי של המבנה הנפשי, שמבוססת על תיאוריה של יחסי אובייקט מופנמים, שמאפשרת לסווג את ההפרעות לפי חומרת הפתולוגיה, ההיקף שבו היא נשלטת על ידי אגרסיה, ההיקף שבו המזג האפקטיבי הפתולוגי משפיע על התפתחות האישיות, על ידי השפעת התפתחות מבנה עצמי גרנדיוזי פתולוגי, וההשפעה הפוטנציאלית של המזג הטמפרמנטלי על אקסטרוברטיות ואינטרוברטיות. בניתוח משולב של תמורות הקונפליקטים האינסטקטואליים בין אהבה לאגרסיה ושל התפתחות מבנה האגו והסופר אגו, מאפשר לנו הסיווג הזה להבחין ולהתייחס למה שמבדיל ומה שמייחד בתוך הפרעות האישיות השונות. קרנברג חוזר להתייחס לטבלה שלו ומראה פה כמה צירים, גורמים התפתחותיים מובהקים שמאפשרים להתייחס למה שבין הפרעות האישיות השונות, במיוחד על פני ציר החומרה. אז קו התפתחותי מקשר בין ההפרעות האישיות הבורדרליין, ההיפומנית, הציקלוטמית והדפרסיבית מזוכיסטית. קו אחר מקשר את הפרעות האישיות הבורדרליין, ההיסטריוני אינפנטילי, עם ההפרעה התלותית וההפרעה ההיסטרית. קו אחר מחבר את הפרעות האישיות הסקיזואידית, הסקיזוטיפלית, הפרנואידית וההיפוכונדריאלית, וברמה הגבוהה יותר עם האובססיבית קומפולסיבית, וקו נוסף מחבר את האישיות האנטי סוציאלית, שחמקה לי, את הסינדרום הנרקסיסטי הממאיר, ואת הפרעת האישיות הנרקסיסטית שמכילה בתורה ובתוכה טווח רחב יותר של חומרה. אני מביאה פה את הטבלה הנוספת שמאפיינת אותו מתוך החומרים של הרעיון המבני, ששם אנחנו רואים את שלושת הרמות, הנוירוטית, הגבולית והפסיכוטית, לפי ההבחנות של אינטגרציית זהות, ההגנות ובוחן המציאות. אז באינטגרציית זהות גם הנוירוטי וגם הגבולי מחזיקים בהבחנה ברורה בין עצמי לאובייקט, אבל אצל הנוירוטי יש אחידות זהות טובה יותר, בעוד שאצל הגבולי וכמובן גם אצל הפסיכוטי יש מבוכת זהות, ואצל הפסיכוטי ההבחנה בין ייצוגי עצמי לייצוגי אובייקט היא מאוד נמוכה אם בכלל. האופרציות ההגנתיות, אז ברמה הנוירוטית הן סביב מנגנון ההדחקה, ברמות הגבולית והפסיכוטית הן סביב הגנות נמוכות מרמה נמוכה, בעיקר ממוקדות פיצול ומה שנגזר ממנו, הן נוקשות הרבה יותר אצל הפסיכוטי כי הן שומרות עליו בגלל הקריסה של בוחן המציאות. בוחן מציאות כאמור שמור אצל הנוירוטים, עם יכולת להעריך את העצמי והאחר באופן עמוק ומציאותי. אצל הגבולי הוא גם שמור עם הגלישות המוכרות, כלומר יש שינויים ביחסים עם המציאות ובהרגשה כלפיה, כאשר הפסיכוטי מאבד את היכולת לבוחן מציאות. לדעת קרנברג, התמורות ביחסי האובייקט המופנמים ובהתפתחות התגובות הרגשיות הופיעו כמרכיבים בסיסיים בתיאוריות הפסיכואנליטיות לגבי הפרעות אישיות. הוא מדגיש את הדחפים כבסיס של האינטגרציה בין אפקטים אגרסיביים וליבידיונליים, מה שמרכזי להבנת המודל ההתפתחותי הסטרוקטורלי, וההבנה של התמורות ביחסי האובייקט המופנמים מאפשרת להבין את התגובות הרגשיות של המטופל בטיפול.
לפי קרנברג אפקט כולל רכיב קוגניטיבי, התנסות סובייקטיבית מענגת או ההפך מכך, תופעת פורקן נוירו-וגטקטיבית, אקטיבציה פסיכומוטורית וגם דפוס מובחן של הבעות פנים שבמקור משרתת פונקציה תקשורתית שמכוונת כלפי הגורם המטפל. ההיבט הקוגניטיבי של התגובה האפקטיבית בתורו תמיד משקף יחסי גומלין בין ייצוגי העצמי לייצוגי האובייקט, מה שמקל להבחן את יחסי האובייקט שמופעלים בכל מצב אפקטיבי ביחסים בטיפול. הוא אומר שהטיפול יוצא נתרם מהסיווג של הפרעות האישיות שהוא מציע פה, כדי לתרגם את מצבי האפקט של הפציינט ליחסי האובייקט שמופעלים בעברה, כדי שנדע לקרוא את זה במונחים של אקטיבציית יחסים ואיך היא משפיעה על השלכת ייצוגי העצמי והאובייקט. ככל שהפתולוגיה של המטופל חמורה יותר, הוא ישליך יותר בקלות את ייצוגי העצמי וייצוגי האובייקט לתוך המטפל, מה שעוזר להבהיר כשיש אקטיבציה אינטנסיבית של אפקט את טבע היחסים, ומאפשר על ידי פרשנות הדרגתית של ההתפתחויות הללו בעברה, לעשות אינטגרציה של הייצוגים המפוצלים המוקדמים של עצמי וזולת משמעותית אצל המטופל. לכן להמשגה הזאת יש השלכות ישירות לגישה הטיפולית להפרעות האישיות. ועל הטיפול הוא ידבר עכשיו. אני אביא את הטקסט שלו על הטיפול. הזעם חשוב כאפקט בסיסי, שממנו מתפתח האפקט המובנה של שנאה, כמצב הרגשי המרכזי בהפרעות החמורות. השנאה יכולה ללבוש צורות של צרות עין מודעת או בלתי מודעת, צורך מופרז בנקמה, זה דברים שיצבעו את העברה בהתאם לכך. התגובה הסקסואלית, ההבנה הפסיכואנליטית של יחסי האובייקט המופנמים שמופעלים בפנטזיה ובחוויה המינית, מאפשרת להבחן ולטפל בריגוש ובשנאה מיני אבנורמלי כמו פרוורסיות ופרפיליה ואיניביציית המיניות ומגבלות בתגובתיות המינית שנגזרות מספיגת הקונפליקטים של המטופל סביב יחסי האובייקט המופנמים שלו. הזדהות לא מודעת של המטופל עם תפקיד קורבן ומקרבן במקרה טראומה חמורה, אביוז מיני וגופני, ניתנים גם להבחנה, הבנה ועיבוד טובים יותר בעברה ובעברה הנגדית, לאור תיאוריית יחסי האובייקט המופנמים שעומדים בבסיס של הסיווג, והבנת הגורמים הסטרוקטורליים של הנרקסיזם הפתולוגי מאפשרת לפתור את חוסר היכולת של הפציינטים הנרקסיסטיים לפתח תגובות העברה מובחנות, במקביל להפרעת יחסי האובייקט הכללית החמורה שלהם. פסיכואנליזה ופסיכותרפיה פסיכואנליטית של הפרעות אישיות. קרנברג מדגיש את הניתוח של ההפעלות, של הריאקטיבציות הרגשיות בכאן ועכשיו של יחסי האובייקט המופנמים, מנתח תוך כדי את מרכיבי המבנים של האגו, סופר אגו ואיד והקונפליקטים האינטרה והאינטרסטרוקטורליים. הוא לא רואה ביחסי אובייקט מופנמים שיקוף של יחסי אובייקט מהעבר, אלא קומבינציה של הפנמות של יחסי אובייקט מציאותיים ופנטזמטיים, לא אחת מעוותים מהעבר ושל ההגנות נגדם, תחת ההשפעות של נגזרות הדחף האינסטינקטואלי. במילים אחרות, הוא מזהה מתח דינמי בין הכאן ועכשיו, שמשקף מבנה אינטרפסיכי לבין מרכיבי הלא מודע הפסיכוגנטי של האז ושם, שנגזרים מהעבר ההתפתחותי של המטופל. התרומה הבסיסית של תיאוריית יחסי האובייקט לאנליזת העברה, היא הרחבה של מסגרת ההתייחסות, שבתוכה נחקרים הגילויים בעברה, כדי שנוכל להבין ולפרש טוב יותר, את הרגרסיה של המטופל ברמות פסיכופתולוגיה העמוקות. דפוסי העברה של פציינטים בארגון האישיות הנוירוטי, שם אנחנו רואים בעצם חזרה לא מודעת בכאן ועכשיו של יחסים מהעבר, הפעלה של היבטים של העצמי הלא מודע הינקותי, ביחס לייצוגים ינקותיים לא מודעים של האובייקט ההורי. כאמור, מטופלים עם הארגון האישיות הנוירוטי מראים מבנים יחסית אינטגרטיביים של אגו, סופר אגו ואיד,
בתוך הסיטואציה של הטיפול הפסיכואנליטי, מתוך ההתנגדות נוביל להפעלת העברה, תחילה של אפיונים גלובליים יותר של המבנה, ובהמשך של יחסי האובייקט המופנמים שמהם הם מורכבים. העובדה שהפציינטים הנוירוטיים נסוגים לעצמי אינפנטילי לא מודע, מודחק, אבל יחסית אינטגרטיבי, מאפשרת לעשות פרשנויות, העברה, גם להבין אותם בקלות יחסית. וההדגשים של תיאוריית פסיכולוגיית האגו ותיאוריית יחסי האובייקט, קודם כל מופעלות יחידות דיאדיות בסיסיות של ייצוגי עצמי ואובייקט שמקושרים באפקט מסוים, עם מנגנוני ההגנה האופייניים, שמדגישים בהתחלה את הצד הדפנסיבי של הקונפליקט, ובהמשך את הצד האימפולסיבי שלו. אנליזת יחסי אובייקט של בעלי הפרעות אישיות חמורות, שם בגלל הדיסוציאציה או הניתוק הפרימיטיביים ההגנתיים בתוך יחסי האובייקט המוקדמים, אנחנו נראה יותר דיסאינטגרציה הגנתית, כמו בשלב הספרציה האינדיבידואציה, של ייצוגי העצמי והאובייקט ליחסים חלקיים, ליבידיונליים ואגרסיביים. זה מוחלף, יחסי האובייקט המציאותיים מוחלפים ביחסים בלתי מציאותיים עם יותר אידיאליזציה, עם ייצוגי עצמי ואובייקט תוקפניים ורודפניים, שיותר קשה לעקוב אחריהם לתוך העבר המציאותי או הפנטזמטי. אנחנו נראה כאן הפעלה חזקה של יחסי אובייקט חלקיים שעברו אידיאליזציה חזקה, תחת השפעה של מצבי אפקט אינטנסיביים, דיפוזיים ומהממים, או מצבי אפקט אינטנסיביים במידה דומה, בעלי אופי פרימיטיבי, מכאיב, מפחיד, שמסמנים אקטיבציה של יחסים תוקפניים ורודפניים בין עצמי לאובייקט. אנחנו נוכל לזהות את האופי הלא אינטגרטיבי של יחסי האובייקט המופנמים, על ידי גישת המטופל לגילויים מהירים של הפעלת תפקידי ייצוגי עצמי ואובייקט. זה ביחד האינטנסיביות של הפעלת האפקט מוביל להתפתחות כאוטית לכאורה של הטרנספרנס. נחווה טלטלות מהירות ודיסוציאציה חדה בין היבטים של אהבה ושנאה ביחסים כלפי אותו אובייקט, נראה קונדנסציות הגנתיות של כמה יחסי אובייקט תחת השפעה של אותו אפקט פרימיטיבי, אבל בכל אופן המסגרת ההתייחסותית הזאת של יחסי אובייקט מאפשרת למטפל איזשהו עוגן שבעזרתו אפשר להבין ולארגן את מה שבהתחלה נראה כמו כאוס מוחלט, כך שבהדרגה ניתן יהיה להעביר את כל התגבשויות יחסי האובייקט החלקיים בעברה ולהביא לאינטגרציות בייצוגי עצמי ואובייקט לכיוונים של ארגון נוירוטי יותר. פה קרנברג מונה את העקרונות של הפרשנות בטיפול בארגון האישיות הגבולי, אני לא אכנס לזה, כי פה באמת זה כבר יותר שיטת הטיפול שלו, הבחנה של היחסי אובייקט, הבהרה סביב הייצוגים, קישור של זה באינטרוונציות של פרשנות, עם הבחנה בין הפסיכופתולוגיות החמורות יותר לקלות יותר. המטרה העיקרית שהוא מדבר עליה זה באמת סיוע בסינדרום הזה של דיפוזיית הזהות וההגנות הפרימיטיביות שהמטופלים הגבוליים משתמשים בהם, עם הפיצוליות החזקה שלא מאפשרת להחזיק ביחד דמויות שלמות של עצמי ואחר. אז אסטרטגיית הטיפול, דיאגנוזה, זיהוי, קישור, אינטגרציה, לזה אני לא אכנס.
הוא כן מחדד דבר חשוב של התערבות באקטים של מטופלים גבוליים שנוטים בחוזקה ל-acting out, והוא מציע איזשהו מדרג לפי האקטים המסוכנים יותר לקלים יותר. המסוכנים כמובן איום באובדנות או ברצח, זה חשוב ביותר, מהיר, דחוף, מיידי. אחריו סכנה לרצף הטיפול. נמוך יותר וחשוב גם זה תקשורת של המטופל שנראית כמטעה או שקרית, כי אי אפשר לעשות פסיכואנליזה שלא מבוססת על תקשורת אותנטית. האפשרות, העדיפות הבאה הנמוכה יותר זה acting out כמובן בפגישה או מחוצה לה, ורק אחרי שמתייחסים לדברים האלה אפשר לדבוק בטיפול לפי העקרונות שהומלצו קודם לכן. אז על החלק של ההתערבות הטיפולית עברתי יותר ברפרוף. החשוב מכל זה להבין את הנוזולוגיה, את הטבלה ואת המנגנונים שמחברים ומתווכים ומפרידים בין ההפרעות השונות, בעיקר לפי רמת החומרה, כלומר לפי רמת הארגון אישיות, גם לפי הציר האופקי של המופנמות מול מוחצנות, והחיבור בין הרמה הביולוגית שקשורה להפעלה של האפקט, לבין היווצרות הדחפים לפי ההמשגה של תיאוריית הדחף, לבין יחסי האובייקט לפי ההמשגה הקלייניאנית, והתפתחות האגו בגישות של מאלר וג'קובסון. הרבה בהצלחה.